תודה על ההזמנה. אני חייב להגיד, שמוליק, שאתה בן אדם אמיץ. אתה אמרת או לא אמרת שהביטקוין זה בועה? אמרת? ממש? זה היה הכי קרוב שאפשר להגיד, כי כמו שאמר שמוליק, אנחנו באמת לא יודעים. אנחנו באמת לא יודעים, מפני שבניגוד לצבעוני השחור שהזכרת מהמאה ה-17, אני חושב, כנראה שלדבר הזה יש גם ערך אמיתי. וערך האמיתי שלו זה לא בעלות הנמוכה של העברה, כי כמו שציינת, העלות של העברה היא מאוד גבוהה, בגלל בעיות של נזילות, בגלל בעיות של אתה עכשיו מקבל, אתה יודע שזה שווה, הבוקר זה היה שווה 16,000 דולר, כשזה יבוא לחשבון שלך, זה יכול להיות שווה 13,000 דולר או 20,000 דולר. אז ודאי לא הסיפור הזה של הנזילות והקלות בעברה, זה החשאיות. זה העובדה שזה יכול לעקוף את המערכות המאוד מאוד מורכבות ומקשות שיש היום, שמיועדות למנוע הלבנת הון ושימוש למטרות לא חוקיות, שימוש בעברות כספיות לכל מיני מטרות לא חוקיות. הביטקוין נוקף את זה. זאת אומרת, זה הערך שלו, וזה ערך אמיתי. זה לא ערך מדומיין. אז מצד אחד, יש לנו פה משהו שנראה כמו בועה. אין שום ספק. מסתכלים על הגרף של זה, וזה נראה כמו בועה. מצד שני, יכול להיות שיש פה באמת איזשהו ערך, שזה פשוט אמצעי לעקוף את המערכת שנבנתה בעמל רב, המערכת הפורמלית, הבנקאית שנבנתה בעמל רב למנוע הלבנת הון. אז אני באמת לא יודע. אני באמת לא יודע, אבל כשאני שומע שאנשים מוכרים את הבית בשביל לקנות ביטקוין, אז אני מודאג. כי אני לא קניתי ביטקוין. אני מעדיף אמצעי השקעה הרבה יותר קונסרבטיביים. אני הרבה יותר שמרני. וזה יכול להיגמר לא טוב, זה יכול להיגמר בבכי. ולכן אנחנו מודאגים, ואני בגלל זה מאוד מעריך את העובדה שאתה לוקח על אחריותך, שיש לך את האומץ לומר את הדברים שאתה אומר. כי מחר, אם זה יעלה מ-16,000 דולר ל-25,000 דולר, אנשים יגידו, אמרו לי לא לקנות. אז כן. יש פה משהו מאוד מסוכן ומאוד מטריד, ואין לנו מושג מה יקרה איתו מחר. זה באשר לביטקוין. עכשיו, הביטקוין אולי הוא פרסומת, אבל יכול להיות שפרסומת לא כל כך טובה למשהו הרבה יותר גדול, שזה הבלוקצ'יין. הבלוקצ'יין, לעומת זאת, זאת כנראה טכנולוגיית העתיד, טכנולוגיה שיש לה עתיד גדול וחשוב, שהפינטק מתחבר אליו, ואנחנו צריכים מאוד להיזהר לא לשפוך את התינוק עם המים, בגלל החששות הגדולים שיש לנו מהדבר הזה שאנחנו לא מבינים, הביטקוין, לייצר רגולציה שבעצם תפריע לפריחה של התעשייה הזאת, שהיא תעשייה מאוד מאוד חשובה, וכנראה שיש לה פוטנציאל גדול בכלכלת המדינה, בתמיכה בכלכלת המדינה. אז אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, לא להקשות את הרגולציה על חברות פינטק, על טכנולוגיות חדשות, רק בגלל שאנחנו מפחדים מהביטקוין. מה זה בלוקצ'יין בדיוק? הדבר הכי קרוב שאני יכול להגיד לך, התשובה אולי הכי טובה שאני יכול לתת לך, זה אין לי מושג. למרות שהסבירו לי והראו לי את כל הרשתות ומה זה קוראים ומה זה,
נכון. אבל אתה יודע, בשביל זה אנחנו נותנים את זה לשמוליק, שהוא ילמד את הנושא ויחליט מה עושים עם זה. אני רק מאוד מקווה שוב ששמוליק ומי שתחליף אותו לא ינסו להיות מה שיותר ליברליים, על מנת באמת לנסות לעודד פה תעשייה שכנראה יש לה פוטנציאל מאוד גדול להשפיע על כלכלת ישראל. כמובן שיש עוד רגולטורים חשובים מאוד בתחום הזה, וזה בנק ישראל, ואני מקווה שגם בנק ישראל יהיה שוב פתוח, ליברלי, ונכון לקבל את השינויים שמתרגשים עלינו, והם מתרגשים והם יקרו. המטבעות הדיגיטליים, זה יקרה. עכשיו, אם כל החברות שמייצרות את כל הדברים האלה יהיו רשומות בישראל או במקום אחר, אני מבין שגיברלטר זה מקום מאוד מועדף על הרבה מהחברות לשם כל מיני דברים שאני לא באמת מבין בהם. אז שוב, אני הייתי רוצה שכל החברות האלה שהמפתחים שלהם יושבים בתל אביב יירשמו בישראל. ולשם זה צריך לייצר את המצע הרגולטורי, ושוב, אני מפציר ברגולטורים הרלוונטיים לנסות להיות מה שיותר ליברליים בעניין. לא נשאר לי הרבה זמן, אני אעבור על כמה דברים במהירות. אז יש כמה דברים שקשורים לפינטק. אחד, זה נותן לנו אפשרות לצמצם את השימוש במזומן, ועל ידי זה לפגוע בכלכלה השחורה. לפני זה אמרתי שהביטקוין בעצם יש לו שימושים שקשורים לכלכלה השחורה. אנחנו מקווים להשתמש בטכנולוגיות החדשות של הפינטק על מנת לפגוע בכלכלה השחורה ולייצר תחרות במערכת הפיננסית, במערכת הבנקאית פיננסית. זה לא אותו דבר, זה תחת אותו בולט, אבל הבנקים זה לאו דווקא כלכלה שחורה. יש שני דברים, אחד זה לפגוע בכלכלה השחורה, שתיים, לייצר תחרות. אנחנו מאמינים שגם הטכנולוגיות שקשורות לפינטק יעזרו לנו מאוד לייעל את הקשר שבין האזרחים לממשלה, בין עסקים לעסקים, כל הדברים האלה עם השתיים באמצע. ויש הדבר השלישי, שזה מרחב של חדשנות ומקור הכנסות למדינה. אני בטוח שאלה שאחרי ידברו על זה, אני אדבר על שני הדברים הראשונים, אני מעריך נשארו לי 5 דקות. דבר ראשון שאני רוצה להראות לכם, זה יש די הרבה כסף מזומן. זאת אומרת, מסתבר שכמות הכסף המזומן לתושב עומדת על משהו כמו 9,500 שקל, מעל גיל 15, כן? לא כולל כאלה מתחת לגיל 15. מי מאיתנו החזיק לאחרונה 9,500 שקל בכיס? לי לא יצא. אתה? אוקיי. 100%. אז אולי אתה מסביר את זה, למה יש כל כך הרבה כסף לכל תושב. זה נראה, אבל לפני שהכרתי אותך, חשבתי שזה נראה קצת יותר מדי, וזה מעורר את התהייה, מה קורה לכל הכסף הזה? עוד דבר שמעורר קצת תהייה, זה שרוב הכסף מוחזק בשטרות של 200. שוב, בדרך כלל, כשאנחנו עושים את הקניות שלנו במזומן, אני לפחות, אני מעריך שגם רובכם, חוץ ממך, אנחנו לא עושים קניות שמצריכות שימוש בכל כך הרבה מטבעות של 200. שטרות של 200. אבל מסתבר שמרבית הכסף נמצא בשטרות של 200. עכשיו, כשאנחנו שואלים אנשים, וכאן אני נכנס לעניין של המגזרים, כשאנחנו שואלים אנשים, אני יכול להוריד את זה? כשאנחנו שואלים אנשים, האם ההכנסה שלך היא במזומן או בדרכים אחרות, אז יש הבדל דרמטי
בין המגזרים השונים. אז אנחנו פה מחלקים את האוכלוסייה לשלושה מגזרים, אחד ערבי, הירוק, חרדי, אדום, כללי, כל השאר, זאת אומרת, כחול. אתם רואים שבמגזר הלא ערבי, לא חרדי, 80% אומרים שאין להם הכנסה במזומן. אני מקבל את הכסף שלי ישירות לחשבון הבנק. זה שונה דרמטית כשאנחנו מגיעים לערבים. בקרב האוכלוסייה הערבית, רק 23%, פחות מרבע, אין להם הכנסה במזומן, שזה דבר מדהים. שוב, במה אני בעיקר משתמש לתשלום? אז 92% מהאוכלוסייה אומרים שהם משתמשים בכרטיס אשראי בכלל, ו-74% אומרים שזה אמצעי התשלום העיקרי שלהם. כן, 74% מהאוכלוסייה זה אמצעי התשלום העיקרי שלהם. אבל כשאנחנו מסתכלים על אוכלוסיות במגזר החרדי, רק רבע אומרים שזה אמצעי התשלום העיקרי שלהם, כרטיס אשראי. וכשמגיעים למגזר הערבי, מסתבר ש-81%, אני לא יודע כמה טוב אתם רואים משם, אז אני אגיד לכם מה יש פה על השקף הזה, 81% מקרב המגזר הערבי אומרים שמזומן זה אמצעי התשלום העיקרי שלהם. עכשיו, אנחנו מדברים על אוכלוסייה שהיא קרוב לרבע, בין חמישית לרבע מאוכלוסיית ישראל. זאת אומרת, מגזר מאוד מאוד גדול. ובשנת 2017, אני חושב שזאת השנה שבה עשו את המשאל הזה, 81% מקרב המגזר הזה אמר שאמצעי התשלום העיקרי שלו זה כסף מזומן. שזה דבר מדהים. פשוט דבר מדהים. אז לפני שאנחנו מגיעים אל ללמד את העולם כל מיני טכנולוגיות חדשות של בלוקצ'יין, פינטק וכן הלאה, יש משהו מאוד מאוד חשוב שאנחנו רוצים לעשות פה. ומה שאנחנו רוצים זה לעשות איזשהו מהלך שיביא לזה שכמות הכסף המזומן, השימוש במזומן במדינת ישראל, השימוש יפחת בצורה משמעותית, ואנחנו יודעים לזהות איפה השימוש הזה הוא הנפוץ ביותר. הוא נפוץ ביותר במגזר הערבי, והוא גם מאוד נפוץ במגזר החרדי. שוב, במגזר החרדי 25% אומרים שכסף מזומן זה האמצעי התשלום הנפוץ ביותר שלהם. אז יש פה שני מגזרים גדולים, גדולים וגדלים, שמשתמשים הרבה מאוד בכסף מזומן. האוצר מנסה כבר מזה שנים, דרך חוקי הסדרים, להפחית את השימוש במזומן. אני יכול לספר לכם שיש איזושהי הצעת חוק ממשלתית שעברה בממשלה הקודמת, נדמה לי שבממשלה הקודמת עוד, והיא תקועה כבר שנים בוועדה בכנסת, שמעדיפה לא להגיע אליה. הצעת החוק הזאת בעצם אומרת, יש פה כמה דברים, אבל הנקודה המרכזית היא שהיא מחייבת עסקים שהמחזור שלהם הוא מעל למיליון שקלים בשנה, מחייבת אותם לקבל כרטיסי אשראי. מסתבר ששוב, במגזר הערבי בעיקר, יש הרבה מאוד עסקים שלא מקבלים כרטיסי אשראי, רוצים מזומן גם בשוק בירושלים. ההצעה הזאת תחייב אותם לקבל כרטיסי אשראי. אז על ידי זה אנחנו רוצים גם לייצר מצב שבו ניתן יהיה לפחות להשתמש בכרטיסי אשראי, וזה אולי יוריד את השימוש במזומן. אז
ברור לנו גם שהתעשייה החדשה הזאת, ואנחנו חושבים על דברים כמו מטבעות דיגיטליים, שקל דיגיטלי, דרך אגב, בנק ישראל, לבנק ישראל יש ועדה שדנה בנושא של הכנסת שקל דיגיטלי כאמצעי תשלום. אלה דברים שיכולים להכניס הרבה יותר תחרות למערכת. הבנקאות שלנו, כמובן, המגזר הבנקאי במדינת ישראל הוא מאוד מאוד לא תחרותי, מאוד מאוד לא תחרותי, מאוד מאוד לא יעיל. כל פעם שבאים ואומרים לי, רגע, אבל הרווחיות שלהם לא כזאת גבוהה. נכון, כי הם מאוד לא יעילים. אז זה שהרווחיות שלהם לא גבוהה של מערכת הבנקאות, זה לא אומר שהיא תחרותית. זה אומר שהם לא יעילים. אנחנו מקווים שהטכנולוגיות החדשות האלה יתרמו להגברת התחרותיות, ואם הם יתרמו להגברת התחרותיות, כאן יש פוטנציאל מאוד גדול, מפני שתחרותיות בשוק האשראי יכולה להביא לעלייה מאוד משמעותית בשיעורי הצמיחה במדינת ישראל. אני מאמין שהמערכת הבנקאית הלא תחרותית שלנו היא מכשלה גדולה לכלכלה, ומעבר לשמחה בזה שיהיו הרבה מאוד חברות ישראליות שמפתחות טכנולוגיות חדשות בפינטק, הדבר הבסיסי והראשוני שהתעשייה הזאת יכולה לתרום לכלכלת ישראל זה הגדלת התחרות במערכת הבנקאית. להגדלת התחרות במערכת הבנקאית יש פוטנציאל עצום בהגברת הצמיחה של הכלכלה הישראלית. תודה.